לדבר על איזה נושא שהוא מאוד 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 חשוב לכל אדם בפני עצמו, לנו כחברה. זה קשור לתורה וגם לא לתורה, סתם בכלל החיים. אחים יקרים, אני שואל שאלה אחת קשה מאוד. האם אכן המטרה של האדם יכולה לקדש את האמצעים? שאלה קשה מאוד. אני רוצה לעשות משהו טוב, המטרה שלי נעלה, אבל הדרך שאני מגיע לזה, זה דרך לא בהכרח, דרך נקייה ויפה, לא דרך מתאימה. אני עושה את זה בדרך לא נכונה. אני פוגע בדרך באנשים, אני מזיק, חלילה. האם אכן המטרה מקדשת את האמצעים? האם מותר לי, כיוון שהכוונה שלי היא טובה, ללכת בדרך שהיא לא נכונה? אתם יודעים, יש איזה עברה ברחוב שקוראים לה הדרך לגיהנום רצופה בכוונות טובות. כן, יש הרבה אנשים שלהם מלא כוונות טובות, אבל תכלס, מעשיך, כוונתך רצויה, מעשיך אינם רצויים. אתה אולי רוצה לעשות טוב, אבל אתה לא עושה את זה בצורה נכונה. איך זה מוגדר בתורה שלנו? אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם, כך אומרת התורה. אומרים חז"ל, מה זה אדם? למה כתוב אדם? איש כי יקריב מכם, מה זה אדם? אדם כי יקריב מכם, אומרים חז"ל, בדיוק כמו אדם הראשון. כמו שהאדם הראשון שיקריב קורבן, הוא יקריב מהגזל או לא? ממי הוא יכל לגנוב? הוא היה לבד בעולם. הוא יכל לגנוב ממישהו? אין ממי לגנוב, הכל שלו. כל שאתה תחת רגליו, צונה ואלפים כולם, וגם בהמות שדי. הכל תחת רגליו, הוא חביבי, בעלים על הכל. אדם הראשון לא יקריב קורבן מן הגזל, והגמרא אומרת מסכת סוכה. אני השם שונא גזל בעולה. אדם הולך מביא עולה. אתם יודעים מה זה קורבן עולה, רבותיי? קורבן עולה זה קורבן הכי מובחר. למה? בכל קורבן, יודעים, בואו נמדוד את עצמנו. שאני עושה עכשיו מעשה, כמה שהמעשה יש בו יותר נגיעות אישיות, הוא מעשה פחות טוב. כמה שהנגיעות אישיות הולכות ומרחקות והמעשה הוא נקי וטהור, זה המעשה הכי נעלה, נכון? כל קורבן יש בו אכילת בעלים ואכילת מזבח, שזה אומר, המזבח אוכל, הבעלים אוכלים. מה שמים על המזבח? יש אנשים חושבים, מזבח, שמים אש, זורקים בפנים את הברווה, שורפים אותם, מה אנחנו אינדיאנים? מה זה הקשקושים האלה? מי שלמד פעם מסכת זבחים, למד קצת מה זה דיני קורבנות, מסכת מנחות. כל העיקר של הקורבן זה בסך הכל הזעת הדם על המזבח. והחלב שאנחנו במילא לא אוכלים אותו, חלב אסור לאכול, דם אסור לאכול, מי שאוכל זה חייב כרת. חלב, מי שלא יודע מה זה חלב, זה סוג של שומן שנמצא בגוף הבהמה, שהוא מוגדר כחלב. הוא שומן. אבל מי שאוכל אותו חייב כרת. במילא אין מה לאכול אותם. שניהם קרבים על גבי המזבח, החלב והדם. זהו. מזים את הדם, יש כל מיני קורבנות, כמו שאתם קוראים, מי שקורא בבוקר קורבנות, מי שקורא. אז יש קרן דרומית-מזרחית, מזרחית-צפונית, צפונית-מערבית, מערבית-דרומית, הזעת אדם לפעמים בקרן אחת, יש זעזעה אחת שהיא כוללת שניים, הוא נותן בשפיץ, ואז זה נקרא אחת שהיא שניים, וכן על זה הדרך. אבל זו הזעת אדם. יש חוט הסקרה, יש קורבנות שהן למעלה מחוט הסקרה, עולת העוף, מתחת לחוט הסקרה, עולת בהמה, מתחת, למעלה מחוט הסקרה. יש בזה מלא דינים, מלא דינים. אבל כל הקורבן כולו, והקריבו בני אהרון אליו את הדם. זהו. מזים את הדם. שמים את החלבים, קטעי חלבים ואיברים, זה בכלל בלילה, מצוותנת שעלי עמוד השחר, והם לא מעכבים גם את הקורבן, בשביל זה אנחנו רואים שגם תפילת ערבית היא רשות נקראת, כי כנגד קטעי חלבים ואיברים. בקיצור, רבותיי, עיקר הקורבן זה אדם. זה עיקר הקורבן. פילה פלאות. ומה עם השאר? קורבן חטאת, אוכלים את זה הכהנים. כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. יש קורבנות אחרים שהבעלים אוכלים. זאת אומרת, יש לך גם חלק מזבח, גם חלק אדם. אדם יושב אוכל, בשר על האש. יפה? כל הבשר. רבותיי, קורבן עולה הוא כליל. אתם יודעים מה זה כליל? חוץ מהאור של העולה שמפשיטים, כל כולו נשרף על גבי המזבח. נטו לשם, עולה, כליל. זהו.
זה בלי שום כוונות בדרך, כולו נקי, טהור. כמה שאני עושה מעשה, שהוא עם פחות נגיעות, עם פחות אינטרס, עם פחות אגו, המעשה הרבה יותר נעלה. כמה שהנגיעות שלי יותר גדולות, המעשה הולך ומצטמצם ונהיה קטן יותר. אחד הדברים הכי גדולים שאדם צריך לעבוד בחיים שלו זה לעבוד לטהר את עצמו מהנגיעות האישיות שלו, מהאגו. זו העבודה הכי גדולה שיש לאדם בעולם הזה. זו העבודה הכי קשה שיש לאדם בעולם הזה. ודרך אגב, תדעו לכם שגם כשהאדם בכלל בחיים חיותו, כל המידות הרעות נובעות משם. אנחנו עוסקים תמיד בקיצוץ הענפים והעלים. אתה קוצץ את הענף ותעלה, אז זה יגדל עוד פעם. אבל מי שמוציא מהשורש, זה פשוט הולך ונעלם. מי שעובד על הנגיעות האישיות, על המציאות של האגו, של האני, של הרצון לקבל מה שנקרא, עמלק ראשי תיבות על מנת לקבל. מי שעובד על זה, הוא עקר את הדברים מהשורש. להגיע למצב שאני לא רוצה כלום, אני פשוט לא רוצה כלום. אני רוצה רק לתת, אני רוצה להיות דומה לבורא, לרצות להעניק, לרצות לתת. וזה רבותיי צריכים לדעת. אני רוצה לעשות מעשה, אני צריך לבחון אותו. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, אדם הראשון רבותיי שיקריב קורבנות, הוא לא הלך ולקח גזל, כי לא היה גזל בעולם. העולם היה טהור, אין אנשים, הוא יחידי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני השם שונא גזל בעולה. אתה הולך גונף בהמה ומביא לי קורבן עולה. שמתם לב עכשיו מה שהסברתי שזה שני הפכים. מה זה גזל? מה זה גזל, אני שואל? גזל זה שיא האגו. יש יותר אגו מגזל, אני שואל אתכם שאלה. זה היה שלו, ואתה הולך ולא, זה עדיין שלו. זה לא שכשלקחת את הזניה שלך, זה עדיין אצלך, אתה גנב. כל רגע שזה אצלך זה עומד וצועק, גנב, גנב, תתבייש לך, זה לא שלך, למה לקחת? גנב, גנב. רבותיי, הקורבן הזה, שהוא לוקח אותו להקריב לקדוש ברוך הוא, עושה שני דברים הכי הפוכים בעולם. מצד אחד הוא עושה את האגו הכי גדול בעולם, מצד שני הוא מקריב עולה. תגיד, אתה מטורף? עולה זה קליל השם. יעני, אתה אין לך רצונות אישיים. וגזל זה שיא ההפך. תגיד לי, אתה קוקו. יש בן אדם אחד רבותיי גומר לאכול סטייק, הולך מביא כוס חלב ואומר לך, תשמע, רק אם יש לך חלב בדץ תביא לי בבקשה. מה אתם אומרים? זה סתום בלום זה. אני לא שותה חלב אחרי הנשמה. אני עכשיו אחרי הסטייק חייב נס קפה עם חלב טוב, עם קצף. עובר על איסור דורייתא ולא יהיה קצף בבני ישראל. כן, קצף. אבל רק חלב בדץ. אם יש לך אפילו, אתה יודע, רבנות, אני לא לוקח. הוא מסתכל, תגיד, אתה סתום. בשר וחלב, אתה שותה לי אחרי חלב. מה אתה עושה? אמרתי לכם מה זה דומה גם. ההוא שהולך למסעדה. ומזמין 8 סטייקים, 14 קבבים, 16 שיפודי פרגית, 18 שיפודי חלאויית, 24 שיפודים של כבד. בקיצור, הבן אדם, אורז, תוספות, סלטים, 16 זה, 18 זה, כל ההוא... אומר לו המלצר, תגיד לי, מה זה? מי אוכל איתך? מה, כל זה אתה אוכל לבד? אמרו, מה פתאום לבד? עם לחם. מה לבד? עם לחם. לא לבד. השתגעת לבד? תביא פתאום. ההוא תוכן, עבר על איסור תוכן מדאורייתא. ישב, תחן גם את המפה אכל. זה חוזר, חשב אולי יישאר איזה שארית הפלטה. לא נודע, כי באו אל קרבנה. עצם כסעורן לא נשאר על השולחן. הוא רואה אפילו את השיפודים הוא מצץ. ההוא אומר לו, תגיד! משהו לשתות? אומר לו, כן, אבל רק זירו, נשמה. רק דיאט. הוא שותה דיאט. אתה מה עשית? אתה יודע מה, אתה אכלת? אתה עכשיו מבלבל את המוח עם דיאט. אתה רציני. רבותיי, כשאני הולך לעמוד משהו, בן, אל תהיה ליצן. אתה מביא משהו רציני, תתייחס אליו רצינות. אתה מתבס על הקורבן עולה, אתה מביא מגזל. אני מקווה שאתם מבינים על מה אני מדבר. אתה הולך גונב, שזה שיא האגו. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יש משהו יותר אגואיסטי מלגנוב למישהו משהו? אין יותר. זה שלו ואתה לוקח את זה, מעביר בעלות. אתה גנב. מה זה גנב? גנב זה אחד שהוא אגואיסט. אני השם שונא גזל ועולה. אני השם שונא גזל ועולה. הגמרא במסכת סוכה אומרת. אדם הלך וגנב סלוליו. והוא מברך עליו בסוכות.
עליו נאמר ובוצע ברך נהיית השם. זה נקרא מצווה הבאה בעבירה. תגיד, אתה עושה מצווה ואתה מביא אותה עם עבירה? איך זה הולך? אומר המדרש, אוי לו לזה, שימו לב למילים כמה הם יפות, אוי לו לזה שנעשה סנגורו קטגורו. אותו אחד שצריך סנגר עליך, אותו מצווה, אותו מלאך שנברא מעלוליו, הוא הולך לסנגר עליך ולקטרג עליך. נכון, ריבונו של עולם, זה מצוות לולב, אבל אני גנוב. תראה, זהו. תגיד לי, אתה נורמלי? כאילו, איך זה הולך ביחד? איך אפשר לחבר, רבותיי, שני דברים הפוכים אחד עם השני? או שאני הולך לכיוון טוב, או שזה לרע. עוד גמרא, תראו גמרא אומרת ככה. פסוק, אומר, הוא בוצע ברך, נהיה אדוני. מה זה הוא בוצע ברך, נהיה את השם? אומרים חזל. הרי שגזל שאה חיטים. בן אדם הלך קנה, גנב, חיטה. כמות של חיטים. תחנה ואפה. תחן אותה ואפה אותה ועשה מזה לחם. וברך עליה, אין זה מברך אלא מנעץ. זה לא מברך. זה מנעץ. זה אחד שבא כביכול כלפי מעלה, בהפוך על הפוך. שנאמר, הוא בוצע. מה זה בוצע? לא, אל תחשבו שבוצע זה בוצע את הפת. לא, בוצע זה גנב. הוא בוצע ברך נהיית השם. מי שלא יודע מה זה בוצע, בוצע זה גנב. שנאמר, כן ארוחות כל בוצע, בצע את נפש בעליו ייקח. מה זה? גנב! רבותיי, הוא בוצע, מי שגונב ומברך, זה מנעץ, זה דרך כלל זה הלכה. מי שגנב משהו ומברך על זה, עושה עבירה. אסור לברך על משהו שהוא גנוב. אסור לברך על זה. זה הפך בדיוק להיות ההפך. זה הלכה בשולחן ערוך, זה נורא והיום. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שהמטרה היא לא מקדשת לעולם את האמצעים. אתה רוצה לעשות מעשה טוב? תבדוק אותו שהוא יהיה חלק וטוב עד הסוף. אני אקח דוגמה מאוד מעשית מהחיים שלנו. ישנם אנשים שברוך השם קמים לסליחות. עוד מעט אנחנו כבר, עוד מעט זה צ'יק צ'ק. אתם עוד לא עושים אפצ'י, זה פתאום פורים, פסע. הקיץ עף, מגיע, אלול, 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 יאללה, סליחות, ויאללה, יא חביבי. רבותיי, שיש סליחות, יש כאלה, ב-12 וחצי בלילה, פאפ, אתה יורד, סליחות. מה הוא עשה? מה עשה טוב? הוא קורא לחבר שלו לסליחות, בוא נקרא לכבוד. אח שלי, יושנים בבניין הזה עכשיו 100 איש. בשני הבניינים 200, 300. אתה יודע מה זה לעשות לאדם צער כזה שהערת אותו? יש כאלה אנשים שאם הוא נרדם זה מתנה מהשמיים. ואם הוא התעורר, הלך לו הלילה. לא הלך לו הלילה, הלך לו גם מחר היום. יכול להיות שבגללך הוא יריב עם אשתו מחר, הוא יריב עם בעל הבית שלו, הוא יפוטר מהעבודה בגללך. אתה הלכת להגיד סליחות? אח שלי, שמע לי, אל תגיד סליחות. לך הביתה. תגיד קריאת שמע על המיטה עם כוונה ותישן. שמע בקולי. זה לא אני כותב, זה כולם כותבים את זה. מי תיר לך לעשות? אז יש כאלה, אתה אומר להם את זה. מה קרה לך, יושנים? שיקומו לסליחות, מה קרה? יקומו, מה? סליחות, סליחות, יאללה, תבקשו סליחה, יאללה, תבעי עם כולכם. תגיד לי, בגלל שאתה קם לסליחות, אז מה, כולם צריכים לקום לסליחות? אולי יש אחד שעכשיו יושן והוא קם לסליחות ב-4, ועכשיו הוא צריך לישון בגללך, הוא לא יוכל לקום לסליחות שיעלת אותו. יש כאלה עולים במדרגות בבניין, 12, 11 בלילה, צועקים, למה, למה, למה? למה, למה, אני משתגע מזה. אני הולך לשיעור תורה, אתה הולך לשיעור תורה, כולם צריכים למות בגללך. מה, אתה רוצה להרוג את העולם? לא מבין את הדברים האלה. רבותיי, זה לא הולך. זה לא הולך, אתה הולך לעשות תורה, אתה הולך לעשות את המשהו הכי טוב בעולם, אתה עושה אותו בצורה הכי מכוערת שיכולה להיות. זה לא הולך ביחד. כמו שצחקתם כרגע, שאחד תראו אותו אחרי כזו סעודה שותה דיאט, אתה אומר, איזה סדום אתה, תגיד, מה אתה עושה? הוא הולך לסתום חור אחד, הוא פותח 18 חורים. אתם יודעים, מספרים על חכמי חלם, שמעתם עליהם פעם. חכמי חלם, זה כאילו אנשים שקראו להם עיר חלם, אני יודע למה יצא לעיר חלם, חלמאי, רוצים להגיד מישהו שהוא ככה, לא חכם במיוחד, אומרים לו חלמאי, חכמי חלם. ירד להם בעיר שלהם שלג, שלג, כל העיר לבנה, איזה יופי. לא ידעו מה לעשות, אמרו, וואלה, איזה עיר יפה. לא חרם על העיר שלנו שבבוקר, כשקמים, בבוקר
השמש הולך להעיר את כולם לתפילה, כשהוא ילך הוא יקלקל לנו את השלג היפה, הוא יעשה לנו חורים בשלג, מה נעשה? איזה בעשה, כשלג כזה חלק, ניתן לו ככה לרמוס לנו את העיר? ישבו חכמי חלם ודנו בסוגיה, והגיעו לכלל החלטה. מחר בבוקר השמש ילך להעיר את האנשים, הוא לא ילך לבד, ירימו אותו 4 אנשים על הכתפיים, יקחו אותו שיעיר את כולם. הם לא פתחו חור אחד, במקום 2 חורים, כל אחד עושה, כל רגע הם עושים 8. תגיד לי, הסתום, באת לסתום חור אחד, אז פתחת 8, מה עשית? מה עשית? ולפעמים אדם עוד מאמין לעצמו. מה, וואלה, תראה, שיחקתי אותה. לא עשית כלום. יצר הרע עבד עליך. מספרים עוד סיפור לחכמי חלם. חכמי חלם פעם היה להם הר, ליד הבית. הוא היה מסתיר להם את השמש, מסתיר להם את האוויר, והם החליטו שמזיזים את ההר, הוא גם לא מתאים לנוף. הם איך מזיזים הר? אז הם החליטו לדחוף את ההר. אז באו כולם, התחילו לדחוף. אפשר לדחוף הר? עכשיו הם דוחפים, נו, חזק! נהיה להם חם, התחילו להזיע, אז לוקים את הבגדים, לוקים את הבגדים. באו גנבים, גנבו להם את כל הבגדים. נו, כמה הזזנו אותו? אחד אומר, מלא, נראה לי מלא, הוא בוזז. אומר, אני אסתכל, כבר לא רואים את הבגדים שלנו מרוב שזזנו רחוק. אתה לא רואה את הבגדים שלך, אבל נשארת במקום, אתה גנבו בגדים, לקחו לך יד דפוק. זה שגנבו לך את הבגדים, זה לא אומר שהתקדמת. אחים יקרים, ואם אדם חושב שהוא מתקדם, הוא לא מבין, גנבו לו את הבגדים. גנבו לך את הכיסוי שלך, אתה פשוט איבדת את זה. אני צריך לדעת, מעשה, צריך להיות טוב. איך התורה אומרת? מבית ומחוץ תצפנו. אתה יודע מה זה? זה צריך להיות מצופה זהב גם בפנים, גם בחוץ, מסודר. אין מצב שאני הולך לעשות מעשה חציו טוב, חציו לא טוב. יש דבר כזה? השבוע שמעתי בדיחה. מישהו אמר ש... סיפר לי מישהו, שיש לו בשכונה איזה אחד, אבא שלו יהודי ואמא שלו גויה. אז מישהו אומר, שזה החצי יהודי הזה. יש דבר כזה חצי יהודי? תשמע, ביד הזאת תניח תפילין וזאת לא. פה אתה מוסלמי, פה אתה יהודי. אם אתה סתום, מה זה חצי יהודי? מי שאמא שלו גויה, הוא גוי. אבא הוא כלום. היוצא מן התמא, תמא. זה נגמר, זה צריכים לדעת רבותיי, זה חורבן, אין חצי, זה מסעדה חצי כשרה, זה פרה חצי כשרה, זה חזיר חצי כשר, אין דבר כזה, אין ציוד. כשאני עושה מעשה, המעשה חייב להיות שלם. מישהו שמע פעם חס ושלום בר מינה לספר תורה שהוא חצי ספר תורה, חצי קוראן? זה לא ספר תורה. מה אתם חושבים שהברית החדשה... הספר של הנוצרים שהם גנבו אותו מאצלנו וקראו לו ברית חדשה, כאילו הקדוש ברוך הוא לקח אותם במקומנו, החליף פרה וחמור. מי ייקח אתכם? מי ייקח אתכם? מה יעשו איתכם? כאילו מה? אתם רציניים? ברור להם יחליף, כי לא ייטוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב. וזה כתוב בתוך התהילים של המטומטמים האלה, הם לקחו את התהילים שלנו, כתבו אותו, וכתוב לא ייטוש השם עמו. מה הם מסבירים? מסבירים את זה על עצמם. כמו שפעם אמרתי לכם, הייתי בישיבה, בא לנו איזה אחד, שייך. הוא ריצף לנו את הישיבה. שייך מרצף לנו. אמר לי, וואלה, גם אני שייך, גם אתה שייך. אמרתי לו, וואלה, וואלה, אני שייך. אמרתי לו, טוב. אז הוא אמרתי לו, הוא אומר לי, וואלה, אני אספר לך, בעקדת ישמעאל, אמרתי לו, מה? כן, כן, שאברהם עקד את ישמעאל. אמרתי לו, נשמע, אתה התבלבלת. אברהם עקד את יצחק. לא, לא, הוא עקד את ישמעאל. כל אחד לוקח את התורה שלנו, מדביק אותה על אבא שלו, על אמא שלו. הלו, זוז, זוז יחמר. תורה של עם ישראל. אם הוא היה עוקד את ישמעאל וחותך אותו, אני הייתי מסכים. הייתי מוכן, הייתי מוכן שזה ייגמר ככה. אבל זה לא היה. אני הייתי מוכן להדביק את זה. הלו, תקשיב טוב. ישמעאל זה ישמעאל. הלך הביתה, אברהם זרק אותו. ביצחק יקרא לך זרה, רק יצחק. לא כל יצחק, ביצחק, רק יצחק, לא עשיו ולא ישמעאל. נגמר. מי יצא מיצחק? יצחק יקרא לך זרה, רבותיי, זה אנחנו. אלה הלכו עשו ברית חדשה. מה אתם חושבים מתוך הברית החדשה? בר מינן, מה זה? זה התורה שלנו, גנובה. אשאל אתכם שאלה, אפשר לנשק את זה? צריך לשרוף את זה.
אם השמות קודש שכתובים בפנים, ספר תורה שכתבו מין יישרף עם ההזכרות שבו, עם השם השם, י' כ' ו' כ', הכל נשרף. למה? כי כל כולו כוון לשם עבודה זרה. אשאל אתכם שאלה. אם אתה רואה עכשיו, הלכה בשולחן ערוך, בוא נלמד הלכה. אם אני רואה עכשיו גוי, נוצרי, לוקח תפוח ומברך, מותר לענות אחריו אמן או לא? צריכים לדעת רבותיי, שאם הוא ברך, ואני לא שמעתי את כל הברכה שלמה עד הסוף, אסור לענות אחריו אמן, כי ודאי כוונתו לעבודה זרה. הוא יכול לקחת דברים שלך, ולהפוך אותם למשהו אחר לגמרי. אני לא יכול... אנחנו צריכים להבין רבותיי שיש דבר כזה במוח שלנו, יש לנו שטות כזאת של לערב קודש וחול. כמו אנשים תראו אותם, מה קרה לך? הטלוויזיה זה דבר טוב, יש שם פסוקו של יום, יש שם... תגיד לי מה אתה מכשיר לי את כל הזבל שכל היום עם פסוק אחד, פסוקו של יום. בדרך אגב מי שרוצה ללמוד פסוק לא מדליק טלוויזיה, מוציא חומש. לא ראיתי עוד איזה רב, בוא נראה פסוק. לא, לא, לא נשמע, לא. לא, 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 לא. לא לומדים פסוקים מטלוויזיה. ודרך אגב, יש שם רבנים, גם ביום שישי, לכבוד שבת. מי שרוצה לשמוע רבנים לא הולך לטלוויזיה. מי שרוצה לשמוע דברי תורה הולך לבית המדרש. טלוויזיה היא לא מקום ללימוד, היא טלוויזיה היא מקום לחורבן. מה לעשות? זו המציאות שלנו. רבותיי, אנשים יושבים ליד המכשיר האזוי הזה ומאבדים את החיים שלהם. אדם ממוצע במשך החיים שלו, רבותיי, מי שיושב ליד טלוויזיה, ממוצע במשך החיים שלו יושב ליד הטלוויזיה בערך 20 שנה. חשבון שעשו. מה אתם אומרים? 20 שנה זה ככה. עשרים שנה אתה ככה, כמו דפקט. תראה לך שאתה 20 שנה אלה היית לומד תורה והיית עושה משהו מעשי וענייני איתך, עם אשתך, עם הילדים שלך, עם הסובב אותך, עם אנשים. לאן היית מגיע? לאן העולם היה מגיע? כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הטלוויזיה לוקחת אותי למקומות שאני לא צריך להיות בהם. לא צריך להיות שם. הנה, השבוע, סיפרתי להם גם ביום שלישי, סיפרו לי. אני אמרתי לכם, פעם אני הגעתי למשפחה ואני רואה כולם יושבים. השם יצילנו, מה קרה? בר מידן, אמרתי רק שלא קרה משהו. אולי תשעה באב, אני לא יודע. מה קרה? הוא מת. איבאלה, מי? נבהלתי. מה? צעקו עליי. סרט טורקי. הוא מת? פו על האבא שלו שימות. אבל הבעיה שהוא לא מת בכלל. הוא עושה ככה, והם אומרים שהוא מת, ואחרי זה הוא מסתלבט עליך, קם, הולך הביתה, שם חבילה כזאת של כסף בגלל שהוא שחקן טוב, הולך הביתה. ואתה מטומטם, הוא מת. הוא לא מת. עובדים עליך ואתה מטומטם. מה אתה מוכר? ידע, זה דום. מה זה סרט? תראה איזה דם. זה לא דם, זה קטשופ, אשלי, אתה יכול לקחת לאכול. זה לא דם. תראה איזה חתיך. הוא לא חתיך. הוא זקן, עשו לו 4 שעות, עשו לו פחחות וצבע. יודע כמה עבדו לו על הפנים כדי לאפר אותו, יש לכם מושג רבותיי? תראה איזה פצצה, זה לא פצצה, זה אטום אח שלי. אתה יודע כמה ייפרו את האישה הזאת כדי שתיראה ככה? אתם, רבותיי, כל הטלוויזיה זה פשוט שקר. ואנשים נמכרים לזה. לסרטים בטלוויזיה ולסרטים באינטרנט, לא משנה איפה זה. ותוכניות ותוכניות תוכניות וסדרות והאח הגדול והפח הגדול מה יהיה? היום יש את הגמר! חייבים לראות מה יהיה. מה יכול להיות? ומה זה ייתן? אז יהיה גמר והוא יקם והיום יש כדורגל. לאן כל זה מוביל? אחים יקרים שמישהו פעם יעצור את המירוץ של החיים שלו וישאל את עצמו לאן זה לוקח אותי? ואני עוד פעם אומר לכם, רבותיי, זה לא שאני עכשיו עומד לכם פה איזה רבי אחד שנולד בשכונת מאה שערים ואחים יקרים, אני אמרתי לכם פעם, לצערי ולבושתי, אני עומד כאן בוש ונחלם, אני לא רוצה לדבר על זה, אני שונא לדבר על זה, ואני אומר לכם את האמת, אחד הדברים שהכי קשים לי, שאני התחזקתי בגיל
17, נמדתי תמיד בישיבות, אבל היה לי איזו צלילה, ואז שיעליתי, אחד הדברים הכי קשים שהיו לי זה היה לעזוב את הסרטים, לעזוב את הטלוויזיה. אני לא האמנתי שאני אצא מזה. כי זה היה לי בתוך הנשמה. אני הייתי בוכה כדי לצאת מזה. אני אומר לכם את האמת, אם לא סייעת את הדשמה של הקדוש ברוך הוא, אני לא מאמין בחיים שהייתי יוצא מזה. זה מאוד קשה. זה התמכרות לכל דבר. זה קשה מנסון. ואני מדבר איתכם על זמני, שמה שראינו זה את קשקשת עם סברס על האוזניים, ראינו את דקדקוץ ברבקוץ, מי שזוכר, ראינו את ברבא אבא, וראינו את טלפלא, ומה ראינו? שכונת חיים, הדוד סמיילי, בלילות, היו כאלה שהיו נותנים גז באוטו, מה קרה לך? עוד מעט ג'י-אר ובוב יואינג, דלס, חלס! תשים הביתה לראות את הסדרה, הופכים את העולם, סטארסקי ואץ', הוואי 5-0, קוג'אק, רבותיי, העולם היה... 5:30, אנחנו בתור ילדים טסים הביתה, 5:30, סטיב אוסטן, המן פרי אלייב. טו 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 טו. יש כאלה שמסתכלים עליי, לא מבינים מה אני רוצה בכלל, אבל המבוגרים ביניכם זוכרים על מה אני מדבר. 5:30, סטיב אוסטן. טו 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 טו, הוא היה רואה למרחוק, הוא היה מקובל. איזה יופי, מה זה, זה משהו, לא היה מלכי ספר. מרים מכוניות, עף באוויר, טה-טה-טה-טה-טה, פתאום הוא רץ, פתאום הוא קופץ, פתאום הוא זנק. לא יאומן כסופה. סופרמן! מסובב את כדור הארץ לציבון השני, משנה עיתים, מחליף את הזמנים, פותח שערים. תגיד לי, מה הולך כאן? תגיד, זה רציני, אתם פגרים, תגיד לי, מה אתם עושים? פה באור יהודה, לא במקום אחר, באור יהודה. אתם זוכרים? ילד אחד קפץ מהחלון, הוא אמר, סופרמן, עף גם אני אעוף. הוא באמת עף. הוא עף והתרסק למטה, אבל בסייעתא דשמיא נס גדול היה לו, לא יודע איזה קומה היה שלישית. ברוך השם, בסוף ניצל. זה משפיע, לא יעזור לאף אחד שום דבר. אז אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, כי המטרה לא מקדשת אמצעים. טלוויזיה. אדם שאל את עצמך, טלוויזיה, בשורה התחתונה, מותר או אסור? ראוי או לא ראוי? צריך או לא צריך? מתאים או לא מתאים? אל תחפש להתיר לי את השרץ עכשיו. אמר רבי עקיבא, אני יכול לתאר את השרץ ב-150 טעמים. אבל תכלס, השרץ הוא תמה. אני אומר, סברות, השרץ תמה! אתה יכול לבוא לי ב-100,000 סיפורים, אבל השרץ תמה! אנשים אוהבים לברוח סיפורים, אבל השרץ תמה! היה פעם איזה רב אחד, סיפרתי להם את זה ביום שני, רב אחד בעיר שלו היה ככה איזה אחד עריץ, בן אדם רע, בן אדם שונא תורה, שונא שבת. כנראה, אולי קראו לו גם כן, אני יודע מה איזה משוגע אחד כזה שאוהב לעשות התרסה נגד השבת. בסגנון של רון קובי, שכל היום עושה סלפי, הוא אוכל, מצלם את עצמו, הוא שטוב שלא יצלם את עצמו, רק בשירותים עוד מעט, זה המשוגע הזה. מצטלם. איך הביתה כבר, תעשה כבר הריה שלך, קיבלת הרשות העיר, תעשה משהו מועי, מה אתה בבל תמוע. אז הוא מה עושה? הבן אדם הזה כל היום מה היה עושה? לוקח עגלה וסוס, פותח שהיה מגיע שבת בכוונה, עובר ליד הבית כנסת, הולך חוזר, ואתה! מפריע לאנשים בכוונה להתפלל, בכוונה לעשות חילול שבת ליד הבית כנסת. יום אחד רבותיי בשבת עצמה, שבת אחת רבותיי ביום שבת עצמו, הוא נוסע במהירות, הוא דוער עם הסוסים שלו, 4 סוסים, נותן דהירה ובום, נותן מתאפחה, מביא איזה אפחה והעגלה מתרסקת עליו והבן אדם נהרג במקום, וכולם וואה, השיר הגדול ומת. אתם יודעים בהלוויה מי מגיע? ראש העיר, וממלא מקום ראש העיר, והממלא של הממלא, והממלא בקבוקים בעירייה, כל הממלאים מגיעים. הוא היה, והוא עשה, וממש הפעידה, וסיפורים. ואחד אומר, תשמע, בדקנו, וזה קרה בגלל הגלגל, השבור, אף הגלגל, הבורג שם לא היה מחוזק. השני אמר, לא, בדקנו, זה דווקא היה בפרסות של הסוסים. היה שם, הפרסות לא היו בסדר, זה יחליק. כולם גמרו לדבר, רבותיי, בסוף, נו, גם צריך הרב לדבר, נו, תן גם לדוסי הזה לדבר. הרב אומר, חבר'ה, אפשר להפסיק לבלבל פה את המוח. אלה ברכב ואלה בסוסים. זה אומר, הרכב לא היה טוב, הגלגלים, זה אומר הסוסים. ואנחנו בשם אדוני אלינו נזכיר. אני אגיד לכם את האמת, הוא חילל שבת ועליו נאמר מחללי עמות יומת. והוא לא סתם נהרג בשבת כי הוא חילל שבת והוא ניסה לפגוע בשבת, השבת פגעה בו. נקודה. זהו, זה מה שאמר להם הרב. למרוח תותים.
לנסות להתחיל למרוח דברים ולנסות להראות אותם בצורה אחרת? ממש לא. צריכים לדעת, רבותיי, אנחנו לא מנסים לעשות עטיפות. עטיפות לדברים שהם באמת לא בסדר. אם הוא לא בסדר, מגדירים אותו כלא בסדר. היום אחד הדברים הכי נוראים שיש ברחוב, אתם יודעים מהו? מלאך, יעקב אבינו שואל אותו, המלאך שנאבק איתו, מה שמך? והיום אומר, למה זה תשאל לשמי ויברך אותו שם? אתם יודעים מה הסוד שלהם, של המלאכים? מה הסוד של מלאכי חבלה? מה הסוד של הסטרא אחרא? שאין להם שם. אם יש לדבר שם ומוגדר, אז אפשר להגדיר את הרע שבו. אתם יודעים מה הסוד? אל תקרא לו שם. שימו לב. תגיד לגנב, גנב! הוא ירביץ לך. אז מה, אתה לא גנב? גנב, אני לוקח. אני עושה תיקוני דרך, אני עושה נטילת ידיים, השלמת ציוד, כל מיני מילים, עטיפות יפות. עוטפים את זה באיזה עטיפה יפה. חזיר! השתגעת? לבן. מה אתה אוכל? תביא לבן. מה לבן? תביא לך לבן, מה לבן? אתה יודע, לבן. יש כאלה גם לא רוצים להגיד חזיר? בייקונס. מה? מה אתה אוכל? חזיר! תגיד חזיר, בייקונס. מה אתה אוכל? תביא לה בבקשה פירות ים. אבל זה לא מאושר. פירות ים? אתה אוכל שרימפסים. אתה אוכל דיונונים, אתה אוכל תמנונים, אתה אוכל סרטנים, אתה אוכל כל מה שזז, ואם זה לא זז אתה מזיז ואוכל. תגיד לי, אתה רציני? אתה, לא, תגיד, פירות ים. שימו לב לכל דבר, אדם הולך לפגום בעיניים לעשות עבירות, לאן אתה הולך לשטוף את העיניים? תגיד שאתה הולך לעשות עבירות? אדם הולך לשתות וודקה, להשתכר, להשתגע, לאן אתה הולך? תדלק. נשמע טוב דווקא, תדלג. למה אתה מורח את עצמך בטוטים? תגיד, אני הולך להשתכר, להתבהם, להיות אידיוט, להיות שיקור, להיות טמבל, לזרוק כל מסווה של בושה מעל פניי. רבותיי, שבוע הבא פורים. יש אנשים חושבים שבפור יש מצווה להשתכר. כן או לא? האם מטרה מקדשת אמצעים או לא? אני שואל. כרגע דיברנו על זה. אם אתה יודע שאתה שותה, ואתה באמת מתפקח מיינך, הגמרא אומרת, כל המתפקח ביינו, יש לו מדעת קונו. זכות גדולה. אבל אם אתה יודע שאתה שותה, אתה מגיע להיות בהמה. סליחו לי על הביטוי, כן, אתה נהיה בהמי. אתה מסוגל להרביץ, להקות, לקלל, לפגוע, לקרוא לחברים שלך את הבגדים. יש אנשים, מתוך שמחה, הוא קורא לשני את הבגד, הוא מסתול, פורים. הלכה אומרת, כל מי שפגע בחברו שהיה שיקור, בבגד, בגוף, בנפש, במה שלא יהיה, הוא חייב לשלם. חייב לשלם. פגע בו, הוא אשם. למה? אבל אני לא אשם, הייתי שיקור. אדם מועד לעולם. בין במזיד, בין בשוגג, בין באונס, בין ברצון, בין ער, בין ישן. ישנת. הגמרא אומרת, בן אדם ישן על מיטה באמצע שינה שבר כלים, חייב. אדם מועד לעולם. למה? למה אני אשם שאני שיקור? אם אתה יודע שאתה לא יודע לשמור על עצמך שאתה שיקור, למה אתה משתקר? מי שמסוגל לשתות בפורים ולהיות פיקח, יפה. עוד אני שומע, שתית ואתה פיקח. שתית ואתה פוגע באשתך, פוגע בילדים, כולם בפחד, כולם נכנסים לפינה שלהם. זה פורים? מה, התחפשת לאמן? לא, אתה אמן ממש. לא התחפשת. נהיית אמן. אתה רוצה עכשיו להשמיד, להרוג ולאבד. זה מה שאתה. האם אני שואל אתכם שאלה, האם לזה קוראים פורים? לא. פורים צריך להיות בקדושה ובתאורה. נתפוס ראש, כן. להשתגע בשום פנים ואופן, לא. נגרום פחד למישהו, אימה, לא יודע מה, אי נעימות. חבר'ה, זה מחוץ לקופסה. אבל זה פורים, זה מצווה. המטרה לא מקדשת את האמצעים. אבל אם אדם היה יודע, אם הוא פגע באדם פעם אחת, בפורים, פגע פעם אחת במישהו, אם היה יודע כמה כבד העונש שלו, היה מוכן כל החיים שלו לא לגעת בטיפת יין, גם לא לטעום את הטעם שלו. מה זה הדבר הזה? האם בפורים התורה נהייתה מותרת? יש אנשים בפורים מתחפשים לאישה. מותר? אסור, לא יהיה כלי גבר על אישה. אבל פורים! מה, פורים זה מילת מפתח לומר שהותרה התורה? בואו נאכל חזיר בפורים, מה אתם אומרים? פורים! אני מתחפש לאמן, ומה אמן אכל? חזיר! איזה יופי! אני יודע, אבל מה אתה, קוקו?
מה, לא מבין, פורים מותר צועה, מותר להשתפר, משתל... מה זה השטויות האלה? פורים, נכון? פורים? שם לו פגז, זורק לו עכשיו דינמיט. ההוא מסכן נבעל, נהיה חרש. רבותיי, אתם יודעים כמה סכנה היא הבעלה? יש למישהו מושג שבעלה כמה היא מסוכנת לאדם? אדם יכול לקבל מחלת סוכר לכל החיים שלו מבעלה פתאומית. אישה יכולה להפיל, מה זה הדינמיות האלה? מה זה? לא, פורים, עזוב אותך, נו, תזרום, אל תהיה כבד. מה זה תזרום? אנשים נוסעים כמו מטורפים, שטויים בכביש. פורים! זה מותר? אני לא מצליח להבין, אני רוצה להבין פעם אחת, האם בפורים אין אלוקים? זו המציאות? רבותיי, אם כל השנה יש אלוקים, ובוודאי יש, בפורים זה התגלות הכי גדולה בעולם יותר מיום הכיפורים. אז ביום הפורים, שהוא יותר גדול מיום הכיפורים, שאומר רבנו הארי, כיפורים, יום הכיפורים כפורים, בחף הדמיון כיפורים עולה עליו. שם אני אלך להיות פרא אדם? שם אני אלך לפגוע, להזיק, חלילה וחס. רבותיי, זה לא הכוונה. זה לא העניין. ואני לא מדבר רק על פורים, אני מדבר גם על כל השנה כולה. אם בפורים לא, אז ודאי כל השנה כולה. יש כאלה, לא צריכים פורים. פורים הוא כל יום. זה גלגול של אוטו אמריקאי זה. שוטה? מה זה שוטה? הרגע כל הזמן מושך לו לכיוון התחנה הדלק. שוטה בבוקר, שוטה... יש כאלה אפילו, השתבח שמו לעד, אפילו בשוכבך ובקומך. ליד המיטה בקבוק, עזעת. יאללה, יושן, קם. מה העניין? אתה שורף לעצמך את הכבד, יש לך מושג כמה אנשים מתו מזה? אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, כל דבר שיש לו גבול ומידה ויש לו דעת, אז הכל בסדר. אוקיי, הכל טוב, אבל אחי, שתגע, זה לא זה. רבותיי, אני אומר לכם את האמת, אני מתבייש שאני רואה כאלה שהם... זה לא מרוע, עוד פעם, הם חושבים שהמטרה מקדשת האמצעים, וזה בדיוק על זה אני מדבר. הם חושבים שבגלל שפורים, אז הם דתיים, אז הם שוטים, והם עושים דברים לא יפים ולא מתאימים ברחוב או מחוץ לו, בבתי הכנסת. מה זה הדברים האלה? זה חילול השם. זה דבר נורא והיום, במקום בפורים לקדש שם שמיים, ביום הזה אני הולך עושה את ההפך הגמור, חלילה. חלילה וחס. כל אחד מאיתנו ידע, רבותיי, פורים נועד כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא. כדי לקרב עוד יהודים לקדוש ברוך הוא. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם. לפורים יש מעלה של מתן תורה, כי עם ישראל קיבל תורה מחדש. פה אני אלך ואבעט? איך זה יכול להיות? רבותיי, מטרה לא מקדשת אמצעים. אם אני רוצה להוכיח מישהו, זה מטרה נעלה. אני רוצה להוכיח מישהו, לשמור שבת, להניח תפילין. לא, מטרה היא נעלה, אבל מה אני עושה? יא גוי! יא אפס! אני פוגע בו, אני יורד עליו. מזה הוא לא ישמור שבת ודאי. הוכיח, תוכיח את עמיתך. שימו למה התורה אומרת. תראו איזה תורה יש לנו. הוכיח, תוכיח את עמיתך ולא תיסר עליו חטא. תוכיח אותו, אבל תיזהר, לא תיסר עליו חטא. תיזהר שלא תזרוק את החטא עליו, תגיד לו, אתה כזה, אתה כזה, לא. ויותר מזה, אמור חזר, הוכיח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. אם אתה מוכיח אותו ואתה בז לו ואתה פוגע בו, אתה תישא עליו חטא, אתה תקבל עונש. אבל אני רוצה להוכיח אותו למען השם. נכון, אתה רוצה למען השם. אתה רוצה לשם שמיים, אבל המטרה לא מקדשת אמצעים, ידידי, תזכור את זה טוב, תחקוק את זה בדם שלך. אי אפשר, אני אומר, המטרה שלי גדולה מאוד, כוונתי רצויה, קורבן עולה. אבל המעשה שלך הוא הפך מעולה, זה המעשה הכי נבוז שיש בעולם, זה גזל, זה שיא האגו. אתה כביכול הולך למטרה הכי נעלה, אבל בדרך הכי עקומה שיכולה להיות. זה לא יכול להיות לעולם. לעולם לא. לעולם לא. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. לא משנה באיזה סיטואציה זה בחיים שלך. לא משנה גם אם פגעו בך. לא משנה גם אם יש לך בעיה עם חמותך, חמיך, שזה דברים שמצויים, אחים יקרים. דברים שמצויים. תדעו לכם, אני אומר לכם, זה בנפשנו הדברים האלה. זה לא משנה מאיפה זה בא. אתה אל תהיה חכם, אתה תהיה צודק. אל תהיה צודק, תהיה חכם. אתה אל תהיה חכם. אל תחפש להיות צודק, תהיה חכם. רבותיי, החכם, איש חכם יחפרנה. החוכמה של האדם, רבותיי, זה לוותר. החוכמה של האדם זה לסלוח. החוכמה של האדם זה למחול. מי שמוותר בדרך כלל הוא הילד הגדול. אני אשאל אתכם שאלה. אנחנו בדרך כלל רואים את הוויתור כחולשה. אני שואל אתכם עוד פעם, תגידו לי אתם, תגידו לי, תראו איך אתם מתרגשים שאני אומר לכם את זה. אם אתה רואה את שני הילדים שלך עכשיו יושבים בבית, אני ראיתי פעם דבר כזה, אני ממש ירדו לי דמעות. אתה רואה ילד, קיבל, זה שלו. הוא קיבל מהגן.
היה איזה יום הולדת, אתם יודעים, ילד בא עם שקית. אח שלו יוצא לו עיניים, מסכן. זה בא עם שקית, וזה... השקית אוכל שלו ריקה. הוא כבר זרקת, אין כלום. וזה בא עם שקית. אז יש כאלה ילדים. שני. לא הייתי לך, שלי. שלי, חבר שלי, אבל לא חבר שלך, שלי. כשאתה רואה ילד כזה, אתה מבסוט? מציק לך, נכון? אפילו שהוא קטן. תן לך עכשיו, אני אשאול אותך שאלה. היה לנו עם הולדת היום. כך. יש לי שוקולד, אבל זה רק אחד. רגע, שתי חצאים. זה יותר גדול, קח את הגדול, קח. קח, קח את הגדול. מה קורה לך? תגיד לי, בתור אבא. אתה מקבל צמרמרת בכל הגוף, אני אשאול אותך או לא? כן, אה? אם תראה את הבן שלך ככה? בואי תן לך. קח את העטיפה, קח. מכירים את זה? אתם מכירים את הילדים החנטרישים האלה? הוא גם זורק לו מלח על הפצעים, טוב, נעל אבוק, לך לחדר, תחבא בפינה, תחנק מאחורי הווילון, יאללה, עזוב, למה אתה מוציא לו את המעיים? ועכשיו הוא עושה לו ככה גם עם הסוכריה. למה? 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 כמה זה מציק לך בתור אבא? תן לו קצת. לא רוצה. מה אתם מסתכלים על זה? עכשיו בצחוק, נכון? זה אנחנו. הקדוש ברוך הוא רבותיי מסתכל עלינו, הבנים שלו. איך אנחנו מתייחסים אחד לשני? כמה אנחנו מוכנים לוותר? כמה אתה מוכן להיות בן אדם? כמה אתה מוכן להיות בן אדם? בואי נה, לוותר משלי ולתת לשני. משלוח מנות איש לרעהו! אתה יודע מה זה משלוח מנות? אני פעם עמדתי ביהוד, אני מדבר איתכם לפני 15 שנה. אמרתי להם, רבותיי, תקשיבו טוב. משלוח מנות זה לא... מה זה משלוח מנות? אמן הרשע ימח שמו ויאבד זכרו. תהיה נשמתו צרורה בצרור מפתחות. ימח האסמו זה הכלב הזה. למה אמרתי כלב? מסכן הכלב. למה? לא, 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 סליחה. חינה מהכלבים. אמן לא היה כלב. אמן היה... אסור, אסור לחנות אותו בשום בעל חי. זה, זה משהו מפלצתי כזה שאסור בכלל. אני אומר לכם את האמת. זה היטלר. אמן זה היטלר. רבותיי, להשמיד, להרוג ולאבד. היטלר עוד היה עדין. הוא עשה את זה במשך הרבה זמן. אמן רצה ביום אחד. יודעים למה הוא רצה ביום אחד? הוא רצה לגבור כביכול על ההשגחה העליונה. הוא אמר, עם ישראל, אם אתה לא גומר אותם ביום אחד, אכלת אותה. היום מתחיל, היום גומר. ימח שמו ויאבד זכרו. רבותיי, אותו אמן, מה אומר לאחשוורוש? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. העם הזה מפוזרים! מפוזרים! אני אספר לכם סיפור השם, אתם תקפצו מהכיסאות. מפוזרים! הם כל אחד עם עצמו. לשנה בישה כאמן. אין מישהו יודע לספר לשון הרע אפק כמו אמן. אמר לאחשוורוש, תראה, אתה יודע, אתה יותר גרוע מזבוב? מה שמך אמן, אני נתלה אותך עכשיו. מה אתה אומר? אמר לו, לא אני אומר, היהודים אומרים. איפה הם אמרו? אמר לו, תראה, אם יפול זבוב לתוך כוס של יהודי, מה נראה לך? אמר לו, המלך, לא יודע, מה, יזרוק את היין? אמר לו, מה פתאום, מוציא את הזבוב, שכאלה גם מחמירים. מוצצים את הזבוב, שלא חבל על היין שיש עליו, זורקים ושותים את היין. אמר לו, לא, אמר לו, כן. אדוני המלך, אבל אם אתה תיגע בכוס יין של יהודי, מה יהיה? אמר לו, מה יכול להיות? נגעתי בכוס. שופכים אותו לשירותים. זה יין נסך. אתה יותר גרוע מזבוב. אומר לו, צ'ימיקי! אתה מדבר איתה פרסית, לא? חד ג'לד! מה? אחשוורוש קיבל חלה חורך חררה, חוררה. נהיה בדבח, נדפק לו המוח. ככה? רבותיי, אנחנו רוצים להוכיח לכל העולם. אנחנו מאוחדים. אנחנו שולחים מנות איש לרעהו. למי שולחים מנות? אתם יודעים למי? כולם שולחים מנות לחבר שלהם, לאח שלהם, למי שמייחסים טובים איתו. אתה זה צחוק. בסדר. אתה מרבה אהבה ורעות בינך לבין מישהו שכבר יש. אח שלי, אתה יודע מי מצווה הכי גדולה לשלוח מנות? ושילחו מנות לאין נכון לו. אמנם זה כתוב בספר עזרא, אבל זה המשלוח מנות הכי אמיתי. יש לך מישהו שאתה רבת איתו, אתה לא מסתדר איתו, חמתך, הוציא לך את העיניים. תעשה לה משלוח. אני אומר, כן, יעשה לה משלוח. אני שואלה אחלה אטום בפנים. אני שואלה אחלה, מה זה מנה? מנה אחת אפיים.
מישהו אמר לי פעם, אתה יודע, כבוד הרב, אתה יודע מה עושים הנרקומנים בפורים? אמרתי לו, מה אומר לו משלוח מנות? אמרתי לו, טוב. מה שאני אומר, זה המשלוח מנות הכי גדול בעולם. שלח למישהו שלך כסח איתו. מה, אני פרייר, נראה לך? אז מה עשית? אז מה זה משלוח מנות? בוא נראה אותך, שלח למישהו שיש לך כסח איתו. ציינית אני אשלח לו. רן! הלו. אתה רוצה באמת להיות בן אדם? מה אמרנו? איפה זה הדבר הכי גדול בעולם? איפה שנגמר לגמרי העניין של האגו. פה יש לי איזה אגו, אני נותן לו. הוא שונא אותי כביכול, אנחנו בסינה. תן לו. זה הכי נקי. זה יגרום לקרבה הכי גדולה בעולם. אתם יודעים מה קורה לאחד שהוא בקסח איתך פתאום מקבל? אח שלי, אני אוהב אותך. הוא הולך להתעלב. אמרתי את זה ביהוד לפני 15 שנה. קם אחד, קראו לו אברהם חביב. יהודי חביב מאוד, היה מגיע במשך שנים לשיעורים, לא היה מפספס שיעור, היה כותב ומסכם את השיעורים. הוא אומר ככה, הרב, מחילה, מה שאתה אומר זה מאוד קשה. אמרתי לו, בטח, אני יודע שזה קשה, אבל זה הכי גדול בעולם. הוא אומר לי, תשמע, יש לי גיסה, אשתי והיא, בקסח כבר אולי 7-8 שנים, אנחנו לא מדברים איתה, היא גרה בחיפה, אנחנו גרים ביהוד, אין קשר, אין כלום. קסח, לא הולכים אחד למסמכות של השני, כלום. אמרתי לו, יפה מאוד, תגיד שאתה חייב למשלוח מנות, תשלוח לה בפורים מהר. הרדת, אתה לא רציני, זה לא יכול להיות, אין מצב, יש מצב. לשלוח, אמרתי לו. לשלוח! ואני מבטיח לך, שבוע הבא אתה תספר פה ליד כולם מה היה. אומר לי, לא, תתקלל אותנו. אמרתי לו, שבוע הבא תבוא לספר. כן, לא, כן, לא, אני האמת לא האמנתי שיעשה את זה. מתי מכינים משלוח מנות? אתם יודעים שמשלוחי מנות נראה כמו ספינת שודדיה. שלחו למשלוח, זה היה על הגלים, ספינה הגיעה עד חיפה. עגנה בחופי חיפה. הגיעה לדלת שלה, דווקא הספינה בדלת, נפתחה הדלת, ווואלה. משפחת חביב. אני מחכה לשמוע מה קרה. שבוע הבא. הרב, כפרה עליך את הקוסם. אמרתי, חכה נבדוק. לא יצא שפן. לא יצא לא יונה ולא שפן. לא קוסם. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. מה קרה? אמר לי, הרב, שלחנו לה, היא התקשרה לאשתי, בכתה בטלפון, אני רואה את אשתי בוכה. מה, היא מקללת אותך? היא בוכה והיא בוכה. רבותיי, חצי שעה, 40 דקות, אומר, רק הן בוכות. שתי אחיות. בוכות, בוכות, בוכות. אחותי, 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 שברים, תרועה, תקיעה, עשו את כל הסדר. היה 100 קולות, ואחרי זה התחילו לדבר רבותיי, ופתאום נהיה פילי פלאות. הוא אומר לי, הרב, אתה לא מבין, הן מדברות? בואי נה, אני מצטער ששלחתי לה משלוח. בבית אחותי קולות בטלפון עם אחותה. יאללה, תרדי ממנה. משלוח מנות איש לרעהו, אני חושב איש לרעהו, איש לרעהו, מי שעשה לך רע. רעהו, אהו, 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 עשה לך אהו? שלח לו, שלח לו. שלח לי, שלח לי, שלח, אתה מכיר את זה? שלח לי. שלח לו משלוח מנות, בן אדם. כן, זה משלוח מנות אמיתי. זה משלוח עם יראת שמיים. לא, שולח לי. היום זה נהיה משלוח מנות, החלפת מנות. לא שולח כזה גודל. חכה, חכה, נראה, הקמצן הזה מה יחזיר לי, חכה. חכה, חכה. הוא מחזיר לו כזה. תתפוצץ לו הבית, אינשאללה, שיתפוצץ. תגיד לי, בשביל מה עשית משלוח מנות לריב איתו? הלו, זה לא החלפת מנות, שולחים לא לקבל. שולחים בשביל לשלוח. אל תעזיר. היום מרוב שזה נהיה מנהג להחזיר, הם עושים, תגידו לי, מה נהיה פה? זה לא עסק. אמן אומר עלינו, עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. היה רבי שלמה לונצ'יץ, עליו השלום. היה בעל הכלי יקר. גאון עצום, צדיק יסוד עולם. היה תלמידו של המהרש"ל. פילי פלאות. הוא, יום אחד, בא לבקש טובה מהפריץ של העיר. והפריץ הזה אוהב יהודים. מי ישב שם בדיוק באותו יום? מי ישב שם בדיוק באותו מליד הפריץ? הכומר תדאוס. קרחת, שתי שיניים פה. מי שרואה אותו, לא יודע אם קריאת שמע יעזור לו.
פחד, פחד בלילות. מבחיד. אז הוא אומר לו, אתה יכול לתת לצאת לי טובה? אז הפריץ בא להגיד למה לא, אז הכומר אומר לו, טובה ליהודים! לאנשים הפחותים האלה, לעם הרע הזה, לעם המפורד והמפוזר הזה, שכל החיים שלהם אכפת להם רק מעצמם, והם שונאים אותנו ואת הדת שלנו, אתה רוצה לעזור להם? אומר לו, הכומר, למה אתה אומר ככה? היהודים הם, איזה טובים! אתה יודע מה, הם שונאים אותנו, הם בזים לנו. אומר לו, למה אתה אומר ככה? אתה יכול להוכיח? אומר לו הפרץ לכומר. אומר לו, כן. אומר לו, אני אוכיח לך. אומר לו, מה? אומר לו, תראה, מה כתוב בגמרא שלהם. בגמרא שלהם כתוב שעם ישראל, אדם אתם, אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם קוראים אדם. היחידים שקוראים אדם בעולם, זה בני אדם, זה עם ישראל. גוי, הוא לא נקרא בן אדם. יהודי הוא בן אדם. אתה שמעת? אתה עכשיו שומע, תגיד לי, אתה שומע איך הם בזים לנו? זה כל הגויים, לא רק לך. הם בזים לנו. הנה, הנה, הם קוראים לנו, אנחנו לא בני אדם. אומר לו הפריץ, לרב יש לך מה להגיד? אומר לו, אדוני, אני חושב שהוא פשוט לא הבין את הגמרא. אני אסביר, והוא יראה שהוא לא הבין את הגמרא. תשמעו איזה גאונות. תשמעו איזה גאונות. אומר לו הפריץ, אומר לו הרב לכומר, תקשיב לי טוב. אדוני הפריץ, תקשיב. שימו לב, יש כמה שמות לבן אדם. יש אנוש, נכון? יש אנוש, יש איש, יש גבר, ויש אדם. אומר לו, תראה, אנוש ברבים אנשים, נכון? גבר, גברים. איש, אישים. אדם, אדמים. אתם שמעתם פעם אדמים? אין מילה. איזה בני אדמים אתם? איזה בני אדמים? תגיד, איפה את המילה הזאת? תגיד, הרציני? בני אדמים? איזה בני אדם אתם? יש כאלה, ראשת העיר. איפה המצאת את המילה הזאת, ראשת? מה זה ראשן? מה זה צפרדע? מה זה? ראש העיר, גם היא אישה, קוראים לה ראש העיר, ראשת העיר. אין דבר כזה. אין ראשת העיר. בני אדמים, אדמים, אין דבר כזה. אומר לו, אתה יודע למה? תשמעו איזה יופי, הוא מסביר לו הרב, תראו איזה גאונות. אומר לו, תראה, זה לא סוד בעיניך שהגויים לא מעניין אותם אחד מהשני. אני שואל אותך שאלה, אומר לו, תגיד לי, אדוני הכומר, אדוני הפריץ, תגיד לי, אם יש אחד שוודי ואחד הולנדי, וההולנדי יש לו בעיה, מעניין את השוודי? שיקנה מפתח שוודי. תראו את הבעיות שלו, שיפתח את הברגים, מה זה מעניין אותי? אכפת לגוי אחד מהשני? תגיד את האמת! אומר לו, את האמת? לא. את האמת? לא. אומר לו, הפריץ לכומר, בזה באמת אני משבח את היהודים, ווואלה, מה זה? כולם אחד למען כולם, וכולם אחד למען אחד. אומר לו, עכשיו תבין למה גוי לא נקרא בן אדם. כי אדם, אי אפשר להגיד את זה ברבים. אדם, אדמים אין. עם ישראל נקראו אדם כי הם כולם אחד. גויים? זה לא אפשר לקרוא להם אדם. הכומר כמעט נחנק. אמר לו, שמעת את הפירוש? אמר לו, הרב, מה אתה צריך? עזר לו הפריץ, ופני הכומר חפו. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת הכי מכירים. אם אני מחפש לעשות טוב, בוא נחפש לעשות את זה הכי טוב. גם שהדרך תהיה טובה, וגם המעשה יהיה טוב. לא לעשות חצאי מעשים טובים, חצאי מעשים רעים. מצד אחד אני בא לבית כנסת, מצד שני אני מדבר בתפילה. מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי? לא. מעשה שלם. בואו נשתדל לעשות את המעשה בשלמות. אני אשאל אתכם שאלה. אחד בא, נביא לך הביתה עוגה. עוגה מאוד יפה, אבל הוא שם את זה בתוך סיר לילה של תינוק. אתם יודעים איפה ששמים בפנים את ה... איפה שהילד יושב לעשות את כל הצרכים שלו? ולך עוגה, מה זה עם קצפת, אבל אתה רואה זה בתור סיר לילה. אתה לוקח את זה על המוח שלא שם לו את זה. מה שמך, מה אתה? תגיד, אתה מביא עוגה, אז תביא עוגה, אתה מביא עוגה בתור סיר לילה, אתה סתום. איך זה הולך ביחד עם זה? שלמות המעשה צריכה להיות אדם כי יקריב מכם קורבן על השם. תהיה כמו אדם הראשון, בשלמות. בלי ערבוב של רע. אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו... חיילים של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו באנו פה להתנהג כמו בני מלך, באיך שזה נקרא, אצילות של בן מלך, בשלמות, בצורה נכונה.
גם אם יש לי משהו לעשות, והוא הכי טוב, אני אעשה אותו בדרך נכונה גם כן, גם הדרך. כי המטרה לא מקדשת את האמצעים. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. לכן, פורים מגיע, אחים יקרים. שבוע הבא פורים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו צריכים לקדש שם שמיים, וחלילה ודאי לא להפך, לא לחלל שם שמיים. אנחנו צריכים להאהיב תורה על הבריות, ולא להסני. אנשים מחכים לזה. ראית את הדתיים האלה, ראית איך הם משתגרים, ראית משתגרים, ראית מה הם עושים, ראית דתי עלק, דתיים. אתה מבין מה עשינו בזה? אוי לנו מיום הדין, חס ושלום. כל אחד ואחד רבותיי, נתחזק, ניסוד משלוחי מלות, קלה לחמותה, כן, קלה לחמותה, חמה לקלה. חתן ייתן לחם שלו, אפילו אם החם שלו קצת רותח, לא משנה. חם, חם קר, שחקו חם קר, קר חם, לא משנה. רבותיי, תדעו לכם, זה מביא שלום, זה מביא שלמות, זה מביא אושר. הוויתור ההדדי, האהבה, ההרמוניה הזאת שבינינו, זה היופי הכי גדול בעולם. וזה לא ייתכן, אלא אם כן אנחנו באמת נעשה את זה בצורה נכונה. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. כמו שעשה הקדוש ברוך הוא ניסים ונפלאות לאבותינו בימים מהם הזמן הזה.